הקדמת ספר הזוהר, סליחה, הקדמה לתלמוד עשר הספירות, אות יוד תת. ובכל המתבאר עד הנה, הסרתי תלונה גדולה ממה שתמהים על דברי רבי חיים ויטל ז"ל. בהקדמתו על שאר ההקדמות מארי ז"ל ובהקדמה על ספר עץ החיים וזה לשונו. למדנו את קושייה הבית, את הקושייה השנייה, שהביא לנו בעל הסולם על אותם שאמר, הלא כבר קבעו חכמים שצריכים מתחילה למלא כרסו בשס ופוסקים. ומיהו שיוכל לרמות את עצמו שכבר גמר כל התורה הנגלית, ורק תורת הנסתר חסרה לו. וזה אחד הקושיות הקשות ששואלים אנשים. הרי כתוב, כמו שמביא פה, כי כבר אמרו אבותינו ז"ל, או, אל יאמר אדם אלך לי ואסוג בחוכמת הקבלה, מקודם שיעסוג בתורה ומשנה ובתלמוד. כי כבר אמרו אבותינו ז"ל, אל ייכנס אדם לפרדס, אלא אם כן מילא כרסו בבשר ויין. והרי זה דומה לנשמה בלי גוף. אם בא ללמוד את תורת הסוד, לפני שמילא כרסו בשז ופוסקים, לפני שלמד את תורת הנגלה, שאין לך שכר, והרי זה דומה לנשמה בלי גוף שאין לה שכר, הוא מעשה בחשבון, עד היותה מתקשרת בתוך הגוף. בהיותו שלם מתוקן במצוות התורה, בתרי"ג מצוות. זאת אומרת, צריך את כל התורה כולה, כל התרי"ג מצוות. ורק אחר כך תהיה נשמה מורכבת בגוף ומקבלת את שכרה. זה צד אחד. צד שני. וכן בהפך. בהיותו עוסק בחוכמת המשנה ותלמוד הבבלי, ולא ייתן חלק גם אל סודות התורה וסתריה. רוצה לומר, חוכמת המשנה ותלמוד הבבלי, כל מה שמתעסק בגדרים של זמן ומקום. יכול גם ללמוד קבלה באופן הזה, שלומדים את התלמוד הבבלי, וגם לא הוציא את תלמוד הירושלמי מכך. כל הלימוד שלומד אותו רק בגדרים של זמן ומקום. חוכמת הקבלה מדברת על המופשט, שהוא מעבר לזמן ומקום. אז אם אומר אדם, שאני אלך ויעסוק קודם כל בעולם הזה, שהצד החיצוני של זה, זה הצד של המדע, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, רפואה, וכן הלאה, תקשורת. אם בזה הולך לעסוק כל היום, זה נקרא הצד החיצוני. אותו דבר לגבי התורה. יש בתורה את הצד שמתעסק במה אני צריך לעשות, האם אני אשים את הסיר שלי על האש בשבת, ואני אערבב, או אני אלך לפי הכל בו, שאני אזיז אותו קצת באותו על הפלטה או על, על הזה, אבל לא ממש מתחת לאש, ואז יהיה לי מותר לערבב. בזה אני מתעסק. האם כשאני שם את המצקת והוצאתי, האם מכלי ראשון, האם כשאני מערה, האם זה מבשל או לא מבשל, האם את הפרטים הטכניים האלה אני צריך לדעת? אולי צריך לדעת למעשה, אבל זה מה שאנחנו לומדים, שזה תלוי בזמן ובמקום. צריך את זה? צריך. אבל אומר לנו שמי שמתעסק באופן הזה, הרי זה דומה לגוף היושב בחושך בלי נשמת אדם. כמו עיוורים, כמו שכותב בהקדמה לעץ חיים, כמו עיוורים המגששים קיר באפלה ואין להם עיניים רואות ברזי התורה. זה בלי נשמת אדם, נר השם. זה כמו לימוד של גוי, חס ושלום.
גוי, לא גוי, חס ושלום, גוי לגמרי, גוי יהודי. גוי הכוונה חיצוניות. אין נשמה, אין נשמה שמהירה בתוכו. באופן שהגוף יבש, בלתי שואף ממקור חיים. לכן, אתם יודעים, היום בשידוכים, באמת זה פלא גדול, בשידוכים היום, איך עושים את השידוכים בעולם החיצוני? בחיצוניות התורה. שואלים את האישה או את האיש, יש לכם כסף לשלם? יש כסף, מתחתנים, אין כסף, לא מתחתנים. כמה האישה יכולה לתת אם הוא תלמיד חכם, היא צריכה לקנות לו בית? ככה זה עובד. דיברה מישהי עם אשתי, איך אני חתן? איך אני חתן את הבנות שלי? אין לי כסף. צריך כסף בשביל לחתן את הבנות. מה אומר על זה בעל הסולם? אומר בעל הסולם בפרי חכם, אגרות קודש, אלא אם באמת חשקה נפשך בבת יעקב, אינך צריך להרבות מוער או מתן כדעת החיצון של חמור אבי שכם אחיוי, אלא להשתדל אחר השגות טעמי תורה וטעמי מצווה, אחד מהם לא נהדר, כי אז חשקו וחשקה ייפגשו והתייחדו זה בזה, והאהבה גומרת את שלה מאליה, בלי שום סיוע מהצד, כלומר, מכוח אנושי. ולמה בעולם החרדי יש את זה? האם לא הגיע הזמן לשאול את השאלות הנוקבות, שכל כך הרבה מדברים על פנימיות ונפש ואהבת השם, ומה שמעניין זה החיצוניות. אולי, אולי יש טעם לחשוב מחדש ולראות שחיצוניות התורה שלומדים רק אותה גורמת לחושך הזה. כמובן שיש דברים מצוינים שלומדים את חיצוניות התורה, אבל לא די בכך. שהוא גם אומר שאי אפשר גם בלי זה, אבל אי אפשר גם רק עם זה. באופן אומר שהגוף יבש, בלתי שואף ממקור חיים. באופן שהתלמיד חכם העוסק בתורה לשמה, הולך לשלב את שניהם, יעסוק מתחילה בחוכמת המקרא והמשנה והתלמוד, כפי מה שיוכל שכלו לסבול. יש כאלה, למשל, אחד פה, שאלה, כמה זמן ללמוד? 3 דקות? 5 דקות? שנה? 7 שנים? מה זה המושג הזה? איך למדוד את זה? כפי מה שיוכל שכלו לסבול. הרי יש הרבה דברים שבן אדם למשל לומד מתמטיקה. אומר, הסבר שלי לא מסוגל לתפוס את זה. אבל אחר כך, כשקצת מעברים לו את הפחד ממתמטיקה, הוא רואה שיכול ללמוד מתמטיקה. אותו דבר שפות, אותו דבר דברים אחרים. שבן אדם בתחילה מרגיש שאני לא מסוגל, אני לא יכול. שכלי אינו מסוגל לסבול. אבל אחר כך, כאשר מתרגל לזה, רואה שכן מסוגל. אז מה זה המידה הזאת? האם זו מידה רגשית? איזה מין מידה הזאת? כפי מה שיוכל שכלו לסבול. אומר, ואחר כך יעסוק לדעת את קונו בחוכמת האמת. עוד נצטרך לדבר על עמת המידה הזאת. כמו שציווה דוד המלך את שלמה בנו, דע את אלוקי אביך ועבדהו. ואם האיש הזה יהיה כבד וקשה בעניין העיון בתלמוד, מוטב לו שיניח את ידו ממנו. אחר שבחן מזלו בחוכמה זאת ויעסוק בחוכמת האמת. אבל אם הוא יהיה כבד וקשה בעניין התלמוד, אז איך יוכל ללמוד חוכמת הקבלה? אומר, אפילו זה לא הצלחתי. אם בקטן לא הצלחתי, אני אלך בגדול. זה כמו שבן אדם אומר, אני לא מסוגל ללמוד לוח הכפל. הוא אומר, תלמד חשבון אינפי.
איך אני אלמד? לא מבין. אומר, אני לא מבין אפילו צורות גיאומטריות. הוא אומר, טוב, תלמד הנדסת המרחב. איך אני אלמד? אם אני לא מצליח באלף בית, אז אני אקרא דברים מסובכים? מה ההנחה הזאת? כדי לא להלאות בשאלה, אני אומר רק שהכיוון הוא שלא מדובר על דבר טכני, מדובר על דבר נפשי. שלא מסוגל לסבול, הכוונה היא, כמה אני יכול ללכת במדבר בלי שיתנו לי קצת מים לשתות? כמה אני יכול להיות גמל שהולך במדבר ומבקש להעמיס עליו עוד ועוד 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 דברים טכניים? כמה אפשר בלי הלחלוחית של התורה, בלי נקודת האמת של נשמת התורה, של נשמת האדם, שתתקשר נשמתי ונשמת התורה, כמה אני יכול לסבול לקחת על עצמי את האמצעי ולא את המטרה? תשובה, ככל שהדור יותר חזק, ככל שיש כתפיים יותר רחבות, אפשר לקחת יותר. ככל שכתפיים יותר צרות, אפשר לקחת פחות. הדור שלנו, הכתפיים שלו צרות מאוד. צריך, לא צריך, אבל היום נותנים הרבה ריטלין. למה? אין כוח לסבול הרבה זמן. רמת הקשב שלנו היא מאוד מאוד נמוכה. אם מיד אנחנו לא מקבלים תמורה רגשית, מבחינה רצונית, תמורה רגשית, מיד קשה לנו לסבול את הדבר. צריכים תוצאות מיידיות, הכל מהר מהר. למה? כושר הסיבולת שלנו מאוד מאוד קטן. לכן אנחנו חייבים לערב את זה עם הלחלוחית המתמדת. דומה קצת להבדל בין צמצום א' לצמצום ב'. שבצמצום א', הכל היה למען כלי אחד. הכל עבד למען שהכל עקוד בכלי אחד. כל החמש בחינות עבדו למען מטרה אחת. המלכות. צמצום ב', פתאום אנחנו רואים שזה שונה. שיש כלים שיצאו מחוץ למדרגה. זירן בין ומלכות כבר אפשר להשתמש בהם. או כתר וחוכמה שיצאו מחוץ לאפשרות לקבל את האורות של יחידה וחיה. יצאו למקיפים, אי אפשר להשתמש בהם כבר. אין כוח להתעסק עד שנקבל הכל. אמרו לנו, תלכו בדרך אמצעית. גם באמצעי נתנו לנו איזשהו כוח. כוח של השתוקקות. מה זאת אומרת? שירבבו לנו את הלחלוחית שבתורה, את הפנימיות, גם באמצעים. משהו שאני יכול ללמוד את הלחלוחית שבתורה, את נשמת התורה, לא רק שאני אגיע לסך גדול מאוד. על דרך זה אפשר להבין את מה שכתוב בחולין דף כף דלת. וזה שכותב, רוצה להסביר לנו מה זה נקרא שיקח לו זמן. מכאן לתלמיד שלא ראה סימן יפה במשנתו חמש שנים, שוב אינו רואה. ואומנם כל איש שקל, כן, כן, ראיתי. ואומנם כל איש שהוא קל לעיון, מחויב לתת חלק, שעה או בית שעות ביום בעיון ההלכה, ולכוון ולתרץ הקושיות הנופלות בפשט ההלכה. אומר, אם לא ראה חמש שנים, שוב אינו רואה. ושם יש מחלוקת בין רבי יוסי לחכמים, חמש שנים או שלוש שנים. מה זה חמש שנים או שלוש שנים? חמש שנים זה צמצום א', שלוש שנים זה צמצום ב'. חכמים זה אור חוכמה ומטרת הבריאה מצד צמצום א', שלוש שנים זה מצד צמצום ב', שזה מצד תיקון הבריאה, יוסף מבחינת יסוד, שכשהזיווג על יסוד הוא בלי כתר ומלכות, בלי יחידה וחוכמה, אלא רק מצד תיקון הבריאה. זאת אומרת, אם לא זכה לא לזה ולא לזה, מחלוקת אם מדובר בצמצום א' או בצמצום ב', שהמחלוקת הזאת הוא שאלה באיזה מדרגה עומדים, כמו הבדל בין בית שמאי לבית הלל,
האם מדובר מצד בית שמאי, שזה כמו צמצום א', מצד מידת הדין, או מצד מידת של צמצום ב'. זה המחלוקת, מי שמבין בזה טוב, מי שלא יניח את מה שאמרתי עכשיו בצד, אבל יש מחלוקת, 3 שנים או 5 שנים. זה לא מדובר על שנים גשמיות. לא מדובר על זמן של סטופר של שעון. מדובר על הרגש. האם אתה יכול שכל כולך מכוון למטרה, ואתה מסוגל עד שלא תגיע למטרה, שתעבוד, תעבוד, תעבוד, עד שתגיע למטרה, או שאתה צריך מטרות ביניים לעבוד בהן. וככל שהמטרה, ככל שאתה פחות חזק, אתה צריך יותר מטרות ביניים. לכן הזמן מתקצר, המטרות מתקצרות אצלנו, כי אנחנו לא יכולים לעבוד כל כך רחוק. לא בגלל שאנחנו כל כך טובים בחוכמת הקבלה, אלא בגלל שאנחנו כל כך גרועים. יבוא אדם ויאמר, ואם אני טוב? אז אם אתה טוב, תתעסק בחוכמת הקבלה. אומר, אבל אני צריך למלא כרסי בשעז ופוסקים. אז אתה לא טוב, אם לא מילית עד עכשיו. אבל יש בזה אולי איזושהי קצת טענה, שבן אדם אומר, אני מוכן לסבול יותר. אבל כמה יותר? כמה יותר? כמה בן אדם מוכן לסבול באמצעי כדי להגיע למטרה? היות וחוכמת הקבלה היום מפורסמת ויכולה להינתן, אין טעם יותר בלחכות כשיש את המטרה. כמו שבן אדם יושב ליד האוכל, אומר לו, אני אחכה, אני לא יוכל. אני אכין את האוכל. טוב, מה תכין עוד? מה, תפזר, תספור את גרגרי המלח? די, הנה, מונח כבר לפניך. לא תוכל. כל זמן שאתה היית צריך להכין את זה לבד, אני מבין. היית מוכן לעשות הרבה יגיעה כדי שהאוכל יהיה מוכן. אבל כאשר יש כבר את האוכל מוכן, אתה לא רוצה לאכול. משמע שאף פעם לא רצית את האוכל. רצית רק להתעסק בהכנה. רצית לברוח להכנה במקום להתעסק בנקודת האמת. ופה יש בעיה גדולה. הסוגיה הזאת בהקדמה עוד צריכה להתברר. והיא מתבררת באותיות הבאות, ועוד לא גמרנו לבררה. אבל רק נאמר, סיכום לאות יוצאת, אומר בעל הסולם, לאחר שהסברתי באותיות הקודמות מה זה נקרא בראתי יצרה, בראתי לו תורת אבלין, והסברתי שאפשר וחייב להגיע לשלמות, ואי אפשר שלא להגיע לשלמות כי זו כפירה, בזה הסרתי את התלונה ש חייב למלא כסו בשעז ופוסקים, וזו טענה מספקת כדי לא לעסוק בחוכמת הקבלה. שזו הקושיה השנייה. איך הסרתי את זה? אי אפשר נשמה בלי גוף. ואי אפשר גם גוף בלי נשמה. זה נכון. מכיר את הטענה הזאת אומר. אבל כמה הוא צריך להתעסק בגוף, כפי מה שיוכל לסבול שכלו. זאת אומרת, יש כמות יגיעה שאותה אני צריך לעשות, גם אם לא הספקתי למלות כסים בשעז פוסקים, אני צריך לעבור ללמוד את חוכמת הקבלה. זו התשובה. ולכן, מכאן מגיע למסקנה, על פי מה שכתוב בחולין, כף דלת, שתלמיד שלא ראה סימן יפה, במשנתו לא יראה יותר. ואגב, כך נאמר מה זה נקרא סימן יפה, אומר רש"י, שזוכר את תלמודו. אומר הרבש, שזוכר את הקדוש ברוך הוא בתלמודו. זאת אומרת, אתה צריך ללמוד מתוך זיכרון, וזיכרון זה אומר הרגש של דעת ברורה של הקדוש ברוך הוא בתוכך. ואם אין לך את זה, זאת אומרת שלא זכית. אם המטרה היא להגיע לדבקות, אז צריך לעשות הכל כדי להגיע לדבקות. מה הטעם להתעסק באמצעים? למה צריך לסבול עם האמצעי? למה ללמוד גמרא? למה ללמוד את החיצוניות? נלך ישר למטרה. תשובה.
התשובה היא לא קשה, היא מאוד מאוד קלה. אבל בטען שאנחנו יודעים את היסוד. מה היסוד? היסוד של התשובה, ותכף אני אקשר את זה לתשובה, הוא שככל שאתה מגדיל את הפרטים, אז אתה מגביר את האהבה. זאת אומרת שהפרטים נותנים לך אפשרות לתפוס את הכלל טוב יותר. הכלל זו המטרה. אבל אם אני אוכל את התפוח שלם, אני לא ארגיש את הטעם. אז הרצון לקבל בא כדי לעשות פרטים פרטים, כדי שדרך הפרטים אני עוד פעם אראה את הכלל. כמו בפאזל. מה שחילקתי אותו לפרטים פרטים, זה כדי להגדיל את היכולת להרגיש את האור. וכתב לנו אותה, את זה, בעל הסולם בלשונו הזקה, אמר לנו, רגע, אני אגיד בלשונו שהוא יודע יותר טוב ממני להגיד. אמר, והרי זה דומה לנשמה בלי גוף, שאין לה שכר ומעשה בחשבון, עד היותה מתקשרת בתוך הגוף, והיותו שלם מתוקן במצוות התורה, בתרי"ג מצוות. מה זה אומר? מה זה אין שכר ומעשה וחשבון? אין שכר, הכוונה אין הרגש של האור. כשאני אוכל את התפוח שלם, הרי אתה מצוי בו, אתה מצוי בכלל, אבל אני לא מרגיש אותו. מדוע אני לא מרגיש אותו? כי אין לי חלוקה של פרטים. מה עושה הגוף? מה עושה היציאה מהכוח אל הפועל? שהראש נקרא הכלל, הוא נקרא בכוח, והגוף נקרא שאני מוציא את זה מהכוח אל הפועל. מה עושה הגוף? הגוף נותן לי את הרגש הפרטים, אבל איזה הרגש פרטים? של מה שיש בראש, שהולך דרך למד בית נתיבות, דרך המעשים שמחלקים לי לתרי הגברים, אל הלב. ולכן הוא נקרא לב, שבא דרך למד בית נתיבות החוכמה. לכן התפשטות הכלל לפרטים, שזה נקרא המוח ללב, זה נקרא לב אמיתי. ואז אני יכול להרגיש את האור. לכן מרגישים אותו בגוף, בלב, אבל הוא נמשך מהכלל, מהמוח. זאת אומרת, האמונה מורגשת במדע, ברצון לקבל, אבל בתנאי שהרצון לקבל בא כאמצעי, שהגוף בא כאמצעי לבטא את הכלל. זאת אומרת, אני צריך את הגוף. אני צריך את הגוף שמחלק לפרטים, שמתבטא בעולם שלנו, כמציאות של העולם הגשמי. אבל העולם הגשמי הוא לא הגוף. העולם הגשמי הוא רק ביטוי חיצוני למציאות של גוף שמחלק לפרטים, ולכן העולם הגשמי נתון לסימן הזה של זמן ומקום, שמסמן לנו דרך תמונת ראי את הענף, את השורש שלו הרוחני, שנקרא חלוקה לפרטים. כי הרצון לקבל הוא המחלק לפרטים, והחלוקה לפרטים היא הנקודה שנותנת לנו את האפשרות לראות, כמו שאומר הרמח"ל, את הגינה בארוגותיה. כאשר אני רואה את הגינה בארוגותיה, או את התורה דרך תרי"ג המצוות, או דרך הגוף שלי דרך רמ"ח איברים ושס"ה גידים, את הגוף הרוחני, אז אני יכול שהכלל הרוחני, אהבת הבורא, תתפשט איברים איברים, וכך תתרבה הערבה ותרבה את כפליה. ואז יוכל האור להיות מורגש בליבי ממש. ולכן צריך גם את הגוף. איך יש גבול ומניין, מספר מדויק שצריך בשביל להגיע לכלל? רואים שלפעמים צריך פחות ואם צריך יותר להגיע לכלל, אבל במציאות יש איזשהו מניין מסוים שהבורא בה, המטרה הרי היא אינסופית. התשובה היא שלא צריך מספר מסוים. תרי"ג זה לא מספר. תרי"ג זה תו, י' ג', י' ג' זה נקרא אהבה. אהבה גימטריה י' ג'. זה רק חיפוש האחדות. החיפוש של הכלל דרך הפרטים. זה הדרך. אם הגעת לכלל, זה יכול להיות גם שבמצווה אחת, אדם קונה את עולמו בשעה אחת, ודרך מצווה אחת פתאום הכל מתחבר לך. אף אחד לא סופר לך את המצוות בפנקס פתוח למעלה. הפנקס פתוח שמונה לך רק את ההקשרים של כל פרט לכלל. ואם יהיה לך מיליוני פרטים שעשית, עשית מיליוני מצוות, כל רגע ורגע עשית מצווה, אבל לא חיברת אותה לכלל, לא סופרים לך את זה.
סופרים זה מהמילה ספירה. רק משה מאיר. אין הערה, אלא בחלק שמחובר לכלל. אין הערה אחרת. חייב לתפוס את זה. לא בחשכות הגוף נותנים את האור. חשכות הגוף באה רק כדי לבטא את צד הנשמה. ואם הוא לא מבטא את צד הנשמה, זאת אומרת שהגוף השתלט על הנשמה. וזה נקרא חיצוניות הלב. זה נקרא החשק. זה העיגול, זה האישה שהשתלטה על הקו, על הזכר, על הכלל, על הראש. לפעמים קורה שהגוף משתלט על הראש. האם לימוד של הלכות או גם תורה חיצונית, כמובן שצריך לדעת את ההלכות, אבל האם הלימוד הזה יכול גם לקדם אותו? גם אפילו אם הוא לומד גם את ההלכות רק מבחינה חיצונית, או שהוא גם מנסה להבין את זה מבחינה פנימית, האם יש ערך פנימי גם ללימוד של החיצונית? מי שכבר יודע שצריך ללמוד פנימיות. לא די שאדם יודע שצריך ללמוד פנימיות. אם יש לאדם כבר את התפיסה הפנימית, פתאום כל דבר חיצוני נותן לו אור גדול. פתאום כשאומרים לאדם שלזכות במשהו זה להרים אותו מהקרקע, הכוונה להרים אותו מהרצון לקבל. או שאומרים לו שלא תחרוש בשור וחמור, שזה בחינת ידיעה וקבלה בלב, שזה שכל ולב. וכשאומרים לו ששבת זה רק ראיית תכלית הדבר, מצד התכלית, מצד גמר תיקון. וכשפתאום הוא מבין את הכללים, את כללי היסוד הפנימיים, ודרך זה הוא לומד את למשל גמרא או הלכות, פתאום יש לו אור גדול. פתאום יש שמחה גדולה מללמוד את הפרטים בדרך הפנימיות. ובאמת, כמו שאומר הגאון מווילנה, בסידור שלו, אומר שאי אפשר להבין שום דבר מהפשט אם לא יודעים תחילה את הסוד. מה זה נקרא להבין? להשיג את נשמת הדבר. אפשר להבין מבחינה טכנית, זה לא שלא מבינים, לא יודעים את הטכניקה. אבל זה רק ברמה של טכנאים. ואם זה עדיין נמצא ברמה של טכנאים, זה לא מספיק. אבל גם אי אפשר רק ללמוד את... רק לדעת שצריך ללמוד את חוכמת האמת, בלי להגיע לכללים שלה. ואי אפשר להגיע לכללים שלה אם לא חיים את זה. זה לא ידיעה שכלית, זה ידיעה אמונית. יש אדם על פרולס, אלא אם כן מילה קרסו בבשר ויין. שהרי בשר ויין זה חוכמה. אז מה זה אומר בלי קשר לחיצוניות? בלי קשר לחיצוניות. כי באמת אם זה היה חיצוניות, היינו אוכלים הרבה בשר, שותים יין ולומדים קבלה. ולא יכולה להיות, ונכנסים לפרדס. פרדס. הפרדס זה המקום שאפשר לקטוף את הפירות האמיתיים. הפרי הוא הכלים דהשפעה, אהבת הבורא. אי אפשר בלי להיכנס לפרדס לקטוף את הפירות. לכן אדם צריך להיכנס לפרדס כדי לקטוף את הפירות. מי שאין לו את הסמך, הוא נשאר בבחינת פרד, שהוא נפרד מהבורא. פשט, רמז ודרש עדיין בבחינת פרד. לכן חייב את סודות התורה, שזה נקרא סמך. מה זה נקרא שימלא קרסו בבשר ויין? בשר ויין זה רצון לחוכמה. רק צריך לראות שיין זה בבחינת גבורות. יותר, זה קשה מאוד רק לפרש מזה, צריך לראות במקום, לפלא לפרש בו. בשר ויין זה רצון לחוכמה, ששתי הבחנות של חוכמה. צריכים ללמוד במקום מה זה אומר. אבל אסור אומר להיכנס לפרדס אם לא מילה קרסו בבשר ויין. מה זה קרסו בבשר ויין? זה אומר שקרס זה רצון לקבל. עד שלא אין לך תאווה אמיתית לדבר, עד שהחשכות לא מספיק גדולה, שזה נקרא מילה קרסו בבשר ויין, עד שהגיל י' ג' עוד לא הגיע, כך שיש לך שתוקקות גדולה לרצות את הפנימיות, אל תבוא לפנימיות. מה זה למלא קרסו בבשר ויין? זה למלא עד גיל י' ג'. דיינו שיהיה לך כלל של הרצון לקבל לעצמו מספיק גדול. זה למלא קרסו בבשר ויין. כי ממתי ממלאים את הקרס ולא את הנשמה?
כן עשה לזה הרצון לקבל. ואז צריך לסלק את הכל ולדעת שצריכה להיות, אם יש לי שתוקקות כזאת גדולה, אני צריך להשתמש בה עכשיו בשביל הכלל. כתוב באות י' ז', לפיכך מתחייב הלומד בטרם הלימוד, בטרם הלימוד, להתחזק באמונת השם יתברך ובהשגחתו בשכר ועונש. אז טרם הלימוד יש לנו עוד כללים. אבל אם אין לו אמונה בהשם יתברך, והוא מאמין רק ברצון לקבל לעצמו, ומאמין שהוא צריך ללמוד את התורה רק בשביל עצמו, מה יעשה? האם כדאי ללמוד? או שזה יהיה לו לרועץ? אם כך, אז למה אומר כך רבי חיים ויטל? אבל הוא לא אומר רק כך, הוא אומר שיש את שני הצדדים. עוד לא גמרנו את הדיון בשאלה הזאת, אבל שוב, חייב את שני הדברים. שאלה מה קודם למה? הראש קודם לגוף או הגוף קודם לראש? אם אתה רוצה שהגוף יבוא לפני הראש, תסכים שאם הסוסים באים לפני המרכבה, אז הם לא באים, זה לא אומר שהסוס טוב יותר מהמרכבה. רק יותר מדי לפעמים אנחנו נותנים דגש על הסוס. אם בן אדם כבר מתחיל ללמוד את פנימיות התורה, ובאמת לומד את פנימיות התורה, מתחיל להתעורר לו חשק גדול לדעת גם את פרטי ההלכות, כדי לעשות את פרטי ההלכות בדרך המכוונת האמיתית. כשמגיע באמת לנקודה הפנימית הזאת, מתעוררת לו הנקודה הפנימית הזאת, שהוא רוצה לקיים את ההלכות בדרך האמיתית והנכונה. ולכן אין חשש שאם ילך בצורה אמיתית, יעזוב את התורה, את חיצוניות התורה. לא צריך לעזוב אותה. להפך, זה פתאום הופך להיות אור גדול. אבל לא צריך להתעסק עם זה הרבה כל כך. כל פעם שמתעסק בזה אפילו קצת, פתאום רואה אור גדול. אז למה לא התעסק בזה הרבה? כי הוא לא רוצה לעזוב את השורש. כי עיקר ההתעסקות, אומר רבי חיים ויטל, רוב היום יעסוק בחוכמת האמת. ויתן שעה או שעתיים גם לדברים האלה, אבל בהמשך זה לא משנה אפילו במה נוגע. אפילו בחיים החברתיים, אפילו קורא עיתון רואה בזה אמת. ולזה צריך להגיע. לכן, צריך, שאלה אם כך ממה להתחיל. תלוי בכמה כוח יש לסבול. כמה כוח יש לאדם לסבול, ללמוד חיצוניות התורה עד שיגיע לפנימיות. ואם כבר למד פנימיות ומזה יש טענה, לא צריך ללמוד חיצוניות, שיחריח את עצמו. אם הוא כזה בן אדם אמיתי שכבר רוצה ללמוד פנימיות, לפחות את עיקרי ההלכות צריך לדעת. אי אפשר בלי לקיים תורה ומצוות. כי בלי תורה ומצוות, לא ממש יכול להגיע לשום דבר. וזה ברור מכל הכתבים, לכן חייב ללכת באופן הזה. זה שבעולם שלנו, אבל אם אפשר להסביר בפנימיות, רק מי שמציץ, לפחות אני שמציץ בכרכים האלה של התלמוד הבבלי, זה נראה כמו כמו דבר, למה עשו, איזה עבודה נעשתה שם. אז אם אפשר להסביר בפנימיות למה זה קרה, למה זה יצא התלמוד הזה, מה זה בא לשרת, ואם אנחנו יכולים לדעת מזה הלאה, איך זה משתלשל בעולמות. התלמוד הבבלי בא כדי לתת לנו את האמת באופן המסודר, כך שהוא מתאים גם לחיצוניות. בעצם נתנו לנו את פנימיות התורה מוסתרת בדרך חיצונית, כדי שאדם יוכל לעבוד מבחינה חיצונית, ויחד עם זאת לעבוד בצורה אמיתית, שזה תמיד ישמור עליו כך שיהיה בתוך מסגרת ראויה של אמת. כי התלמוד הבבלי נכתב על ידי אנשים שהגיעו למדרגות מאוד מאוד גבוהות, עד שהתנאים, כתוב עליהם שיכלו להחיות מתים, הכוונה להוציא ניצוצות מתוך הקליפות. משמע שהם היו במדרגות מאוד מאוד גבוהות, ואם בכלא מדרגות הם היו, ודאי שאנחנו צריכים להיות כפופים לדעתם בצורה מלאה. אז למה בא התלמוד הבבלי, או התלמוד הירושלמי? כדי להוריד את החוכמה הנפלאה של התורה, למשהו קצת יותר מגולה מאשר רק התורה. כי האמת נמצאת גם בתורה.
רק זה משהו יותר מגולה. לא הספיק רק לגילוי הזה, בא בשלב יותר מאוחר, גילוי עוד יותר גדול. כולם צריכים להגיע לחוכמת הקבלה, כי צריכים את הגילוי. רק זה שומר על מסגרת מאוד מאוד ברורה, וזה שמר על עם ישראל בכל שנות הגלות, שאפשר להמשיך לעשות את המעשים שהרבה פעמים עובדים עלינו באופן אוטומטי, לשמור עלינו באיזושהי מסגרת ראויה של דרך השם. ולכן צריכה להיות תודה רבה, גדולה מאוד, לעולם החרדי, ששמר על המסגרת. שמר על איזושהי מסגרת, על איזשהו צוויון של עם יהודי. ואלמלא כך, מה היינו עושים? אלמלא העולם החרדי שהתעקש על המצוות מבחינה חיצונית, קלה כחמורה, היינו יכולים להגיע, כמו הנצרות. העיקר שתהיה אהבה בעולם. מה זה משנה? אתה יהודי, נוצרי, מוסלמי? העיקר שתהיה אהבה בעולם. זה לא מספיק. יש דרך ברורה מדויקת מסוימת גם בעולם המעשי שצריך לפעול אותה. ולכן ניתן התלמוד הבבלי. מעבר לזה, זה שלב אחד שלו, אבל יש בו גם דבר עצום וגדול. תחשוב על זה, למשל, שאתה עכשיו רוצה לאהוב את משה, או רוצה לאהוב את איתן. ואתה מסתכל עכשיו על מסכת גיטין, ואתה לומד במסכת גיטין איך לתת גט, איך הצורה הכי נכונה של כל האפשרויות, של כל מה שאתה יכול להיפגש איתו בחיים, שנראה לפעמים מדברים מזויים. איך אתה יכול לתת גט ליצרה? חייב להיות גט קריטות, לעולם, אסור לך להגיד, טוב, אני אוהב את איתן, אבל קצת אני משאיר לעצמי. כשאתה אוהב, אתה צריך, כשאתה בא לאהוב, אתה צריך גט קריטות גמור. ומה הגט קריטות הזאת? מותר לך לזרוק לו לארבע עמותיו של יצרה, למה דווקא ארבע עמות? לזרוק לו את הגט, הגט חייב להיות כתוב, מיוחד ליצרה מסוים, מדויק, אתה לא יכול לכתוב גט כללי. ואז להחזיק אותו ביד, לחלק, למכור, אתה רוצה גט? קח גט. מה אתה רוצה? נמתוב את השם, קח את השם, תיתן גט. לא, אי אפשר. הנה, יש לי פה בגט כתוב יוספה. הנה, קח את הגט, תיתן לי יוספה. לא, אי אפשר. גט צריך להיות כתוב מיוחד ליצרה מדויק שאותו אתה מכיר. ואם אתה לא מכיר את יצרה שלך, אתה לא יכול לתת לו גט קריטות. עכשיו, כשאתה לומד את כל הפרטים האלה בתוך מסכת גיטין, אתה אומר, מי צריך את זה? מי יפגוש? פעם שאני אצטרך גט כזה, או גט אחר, או גט שאול, או גט לא שאול, או גט מעבר לים, מה זה כל הדברים האלה? כל הדברים האלה זה נבחי הנפש של האדם. כל הפרטים האלה נמצאים בנפש שלנו. אנחנו רק לא מכירים אותם. עד כדי כך, התנאים היו גדולים, שהם ירדו לכל פרטי הנפש, לכל האפשרויות שיכולות להיות בנפש האדם, כשרוצה לתת גט קריטות ליצר הרע, בכל המצבים האפשריים, בכל פרטי הפרטים, וזה מתאר את כל הפרטים. עכשיו, לך תלמד את כל הפרטים האלה. או אתה רוצה למנות סוכה, אתה רוצה למנות אמונה, יש הרבה צורות למנות אמונה. יש סוכה כזאת, סוכה כזאת, סוכה כזאת, סוכה... יש הרבה צורות של סוכה. ממה אתה עושה את הסכך? זה הרבה מאוד פרטים של בניית האמונה. יש דופן לאמונה, שרק מחזיקה את האמונה, ויש את האמונה עצמה של הסכך. לכל אחד יש פרטים אחרים. עכשיו, אם אתה מבין שכל זה בא להגיד לך את הפנימיות, אתה מתחיל להתעסק בזה, אתה רואה כל כך הרבה פרטים. כל כך הרבה פרטים בנפש האדם, ואז נהיית לך התפעלות כל כך גדולה מהגמרא. אתה אומר, מה עשיתי עד עכשיו? למה לא התעסקתי בכל הפרטים האלה? אני יכול ללמוד את כל הפרטים על נפש האדם. כמה שנים אני כבר אומר, אני צריך לתת גט קריטות ליצר הרע. אני צריך להפסיק למשל עם התאווה שלי לדבר כזה או אחר. אני צריך להפסיק עם העצלות שלי. צריך להפסיק עם הדיבור הרחל שלי. יש לי פה את כל הפרטים. כמה אני מחפש את הפרטים האלה? אני ממציא כל מיני המצאות. רשום לי פה הכל בגמרא. עכשיו, אם אנחנו יודעים את תורת הסוד, ובאים להתעסק לפי תורת הסוד בחוכמת בגמרא, אז איזה דבר עצום יהיה לנו? ואז נבין, אז נבין כמה גדולה הגמרא. עד אז, אנחנו מתעסקים איתה, זה כמו לוקחים דבר יעלום ומשחקים איתו גולות. ולא מבינים את הערך העצום שיש לחוכמת לתלמוד. ואז כשרואים תינוקות משחקים גולות, וכבר מתחילים להבין כמה דבר עצום, אומרים, תעזבו את הגולות, בואו תלמדו קצת בצד מה זה יהלומים, אחר כך ניתן לכם עוד פעם את הגולות. לא, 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 גולות. גולות, ג'ולות, גולות, חרסיות, לא חרסיות, וזה מתעסקים. ואז האדם עומד מהצד, ואומר, די, מספיק. אתם לא רואים שאתם בחושך, קצת תרימו את העיניים, לא. רק מסתכלים לגולות, לג'ולות. אחד אומר גולה, אחד אומר ג'ולה.
ועל זה מתווכחים כל הזמן, אם זה גולה או ג'ולה, או ג'ולה או גולה או גולה ג'ולה. ובזה מתעסקים. טוב. האם מצד הפרטים לעומת הכלל יש עדיפות לזכר לעומת נקבה לגבי לימוד הפנימיות? איזה צד שבנו רוצה את העומק? מה יותר טוב ללימוד הפנימיות, זכר או נקבה? זכר. אז מה, נשים לא ללמוד קבלה? לא, אסור לנשים ללמוד קבלה. רק מה, אם יש להם צד זכרי. אם הצד הזכרי שלהם מותר להם ללמוד קבלה. אבל אם הצד הנקבי, עם הרצון לקבל, ללמוד קבלה, שומו שמיים, אוי ואבוי. אבל גם זכרים אסור להם ללמוד את הקבלה עם הרצון לקבל. אחר כך ילכו לעשות חוטים אדומים, יקשרו על האוזן. ויהיה בעיה גדולה מאוד, ירוצו לעשות קמאות. ואז ירצו רק להתגדל מחוכמת הקבלה במקום לנסות להשיג אמונה אמיתית מחוכמת הקבלה. האמונה של הקבלה צריכה ללמוד מהצד הזכרי או מהצד הנקבי שמוכן לוותר על עצמו, שזה נקרא שמירה. או מהצד הזכרי שרוצים ליהנות מהאמת, אבל רק מהאמת. אז אם אפשר ליהנות מהאמת, זה הדבר הכי טוב ללמוד בתור זכר. אם לא, אז לומדים מהצד הנקבי מצד השמירה. מצד נקבה שהיא נמצאת כמו בדם נידות. היא לומדת, אבל היא מבינה שהיא לא יכולה להשתמש. וזאת הדרך. בעולמנו, לצערנו הרב, שכל לימוד הקבלה הוא מהצד שאנחנו לומדים את דעת התורה בלי היכולת להשתמש בה. עד שנספור שבעה נקיים.